בווהאן, מוקד התפרצות נגיף הקורונה, מנסים לחזור לשגרה. היום הגיע לכאן נשיא סין, שי ג'ינפינג, במה שנראה כמהלך סמלי לקראת התגברות על המגפה. ביממה האחרונה, אומרים הסינים, נדבקו 19 איש בנגיף, 17 מתו. רק לפני כחודש עמד מספר הנדבקים היומי הממוצע במדינה על אלפים, ונדמה כי המהלכים הקיצוניים של בייג'ינג, בהם הסגר של עשרות מיליונים, עושים את העבודה. ברגע שיש התפרצות והתפשטות של המחלה במדינה, בקהילה, צריך להפחית את המגע בין בני אדם, וזה נעשה בפעולות קשות, אבל שהן מאוד אפקטיביות. סגירת בתי ספר, סגירת מקומות עבודה ועבודה מהבית, הפסקת תחבורה ציבורית. אם אינכם מאמינים לנתונים שיוצאים מסין, תראו מה קרה בקוריאה הדרומית, שבה נדבקו בתוך פחות מ-30 ימים 7,500 בני אדם. בתחילת החודש הגיע מספר הנדבקים היומי שם לסי, 1,000 איש. הלילה דווח על 35 מקרי התאבקות בלבד, אדם אחד מת. שלא כמו בסין, בקוריאה הצליחו למגר את ההתפשטות בלי להטיל הסגר נרחב. קוריאה הדרומית הפעילה יכולת בדיקה של אלפי אנשים מדי יממה. אנשים יכלו לעבור דרך תחנת בדיקה עם האוטו ולקחו להם את הבדיקה בדקות ספורות. בקוריאה הדרומית חיים כ-50 מיליון נפש. כמו ישראל, גם היא מדינה צפופה מאוד. לרשויות שם יש יכולת לבצע עד 18,000 בדיקות לאבחון קורונה ביום, יותר מפי ארבעה ממה שבוצע בישראל עד כה. נוסף על כך, הקוריאנים מפעילים פיקוח הדוק, טכנולוגי בחלקו, על המבודדים. בטיוואן, מדינה של 23 מיליון איש, המקיימת קשרים ענפים עם סין, אמור היה הנגיף להתפשט בקלות, לכאורה. בפועל נדבקו שם 47 בני אדם. זה קרה בין השאר בזכות המסקנות ממגפת הסארס שהתפרצה בתחילת המילניום. They issued 124 orders in 5 weeks, and perhaps more that haven't gone public. Governments can't do that unless they're fundamentally very efficient. The string of decisions that were made, they were very difficult to make. Why were they difficult? Because Taiwan is a democratic country. רוסיה חולקת גבול של יותר מ-4,000 קילומטרים עם סין. עד כה דווח שם על 17 נדבקים בלבד. העלמת נתונים ייתכן מאוד, אבל הרוסים נקטו כבר מהרגע הראשון מהלכים חריפים להתמודדות עם הנגיף. Russia has already passed regulations to say that if you break your self-isolation, you can face a huge fine up to $1,000, or you could be prosecuted and put in prison for up to 1 year, 5 years if you were to spread the coronavirus and it would go on to kill somebody else. כן, אנחנו רואים שבלימה של ההתפשטות היא אפשרית. מה כדאי לנו ללמוד? בעיקר שיעור על סולידריות ואחריות אישית. אם אדם מרגיש רע או חולה, שלא יגיע לעבודה, אם הילד חולה, לא לשלוח אותו לגן או לבית ספר, הקפדה על שטיפת ידיים, ובאמת להיענות לכל ההנחיות האלה, לכבד אותם, הנחיות האחריות האישית תגן עלינו גם כציבור וגם על כל אחד מאיתנו.